ונבנה חורבות. כה אמר אדוני צבאות, הם יבנו ואני אהרוס, וקראו להם גבול רשעה, והעם אשר זעם אדוני עד עולם.

ذيما أدني ما أني أي مولاي أمر أدناي زباد لخم هكوهنيم بزجمي وأمرتهم بما وزينو أجمعها

בכם אמר אדוני צמאות ומנחה לא ארצה מיתרם כי ממדרש שמש ועד מבוא גדול שמבגועים ובכל מקום

וזריתי פרש על פניכם, פרש הגחם, ונשא אתכם אליו, וידעתם כי שלחתי עליכם את המצווה הזאת להיות בריתי.

תורת אמת הייתה בפיהו, ועוולה לא נמצא בשפתיו, בשלום ובמישור. הלך איתי ורבים השיב מעמון, כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו.